פסח בפתח, רשת 8 של השף מושיק רוט תשלם לסועדים שיוכלו אצלה. מאחר והרשת מפעילה לראשונה תפריט פסח, השף רוט מעוניין בביקורת אמיתית על המנות הכשרות החדשות, ולא להסתמך על אותן הביקורות של המקורבים הקבועים. כתבתנו סיוון חילאי, שלום לך. כן, דנה, ערב טוב. אנחנו הגענו לכאן לרשת 8 של השף מושיק רוט, שכמובן התפרסמה על כך שהיא משווקת את המוצרים של ההמבורגרים וסלופי ג'ו וכל מיני מנות ב-8 שקלים בלבד, והם פרסמו בפייסבוק שלהם שהם מוכנים לשלם 250 שקלים עבור תואמים שיגיעו לשלוש שעות של טעימות לתפריט הפסח, והדבר הזה הפך להיות להיט ברשת. אנחנו הגענו לכאן לבדוק עם ניר עמר, המנכ"ל והמייסד של הרשת, על מה המהומה. שלום ניר. אהלן, מה נשמע? אז 8 שקלים גם מצליחים לייצר המבורגר טעים וגם תפריט מיוחד לפסח. נכון. אנחנו עובדים כבר כמה שנים ברשת, הגענו למוצר שהוא, אין עליו ויכוח, הוא מוצר איכותי. לגבי הטעם, כל אחד יכול להחליט אם זה יותר טעים או לא. מבחינת איכות המוצרים שלנו, מוצרים ללא פשרה, אנחנו מוכרים אותם ב-8 שקלים. ומה קורה עכשיו בפסח? אתם הזמנתם אנשים לטעום את התפריט? נכון. בגלל שזה פסח ראשון עם מושיק רוט, שאנחנו בעצם מוציאים תפריט חלש לטובת פסח. מה, תשלמו לאנשים בשביל שיתאמו את האוכל? אנחנו עושים את זה תמיד, רק אנחנו בדרך כלל לוקחים חברות מקצועיות שזה העבודה שלהם, לטעום את התפריטים. ופה החלטנו שאנחנו לא רוצים לקחת חברה ממוסחרת, אלא את האנשים שבאמת באים לאכול אצלנו. ואנחנו מזמינים אותם, הם צריכים להירשם בעמוד הפייסבוק שלנו. נרשמו אלפי אנשים, באמת, מעל 20,000 איש נרשמו. אנחנו מן הסתם יהיו בערך 10 תואמים שישבו ויאכלו את האוכל ויגידו כל אחד ייתן ציון לאוכל, בסוף אנחנו נחליט איזה מנות ייכנסו לתפריט הפסח שלנו. יש כבר תגובות? מישהו התחיל לטעום, להתנסות? עדיין לא, אנחנו מחכים לשבוע הבא כדי שנסגור את התפריט סופית לטעימות, ואני מאמין שהתפריט יצא, אנחנו נפרסם אותו בכל מקום, וזה יהיה תפריט שעבר את אחוז ההצלחה הכי גבוה בקרב התואמים. אז יש לנו פה טעימות מהתפריט, בוא תספר לנו מה אנחנו רואים כאן? בעצם מה שיש פה זה חלק מהתפריט שאנחנו נציע לפסח. כמובן הלחמניה היא מקמח תפוח אדמה, הלחמניה כשרה לפסח, גלגולי פירה שהם גם כן כשרים לפסח, וצ'יפס. פה יש לנו כריך משווארמה, כל הרטבים וכל מה שיש פה כרגע כשר לפסח לחלוטין. ומי יודע, אולי חלק מתפריט פסח יהיה חלק מהתפריט הקבוע שלנו בהמשך. המוצרים כל כך טובים בפסח, שמה שבאמת יהיה להיט אולי יישאר בתפריט לכל השנה. אוקיי, אז אנחנו מחכים לטעום. בחזרה אלייך לאולפן, דנה. תודה רבה, ברכה.